שלום לכם, אני ממש שמחה שחזרתם אליי. היום אנחנו נכיר כמה קבוצות מיוחדות של מספרים שילוו אותנו במהלך כל הקורס הזה. אז כדאי שנשים לב בדיוק מהם הקבוצות שאיתן אנחנו משתמשים ומה מיוחד בהן. אז בואו נתחיל. נתחיל במספרים הטבעיים, כבר הזכרנו אותם בשיעור הקודם, אם אתם זוכרים. מי הם המספרים הטבעיים? זה פשוט המספרים שמשמשים אותנו למנות. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, ואני מניחה שאתם כבר יודעים איך זה ממשיך. וזה ממשיך לו עד אינסוף. המספרים האלה נקראים מספרים טבעיים, והם אלה שאיתם השתמשנו בהתחלה, בהתחלה, בהתחלה בעיקר בשביל למנות. יש לנו חמש אצבעות, הנה אני מצביעה עם ש... שתי אצבעות אני מרימה, יש פה שני פסים וכן הלאה. זה משמש אותנו למנות. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. שימו לב מי בולט כאן בחסרונו, האפס. למה? כי אם אין לנו מה למנות, יש לנו אפס כמות, אנחנו לא מונים אותה. ולכן לא השתמשו באפס בשביל למנות. אפס בכלל זה מספר שהגיע מאוד מאוד מאוחר בגלגול ההיסטורי של המתמטיקה. אבל לא ניכנס לזה פה. אז יש לנו את המספרים הטבעיים. איך שגילינו או מצאנו את המספרים, שאלה פתוחה שעוד אפשר להתווכח עליה, התחלנו לעשות מתמטיקה. אז הנה המשוואה שאנחנו כותבים באמצעות מספרים טבעיים, x ועוד 2 שווה 5. האם אני יכולה למצוא בקבוצה שלי פתרון למשוואה הזו? בוודאי. הנה, x שווה 3. פתרנו את המשוואה 3 ועוד 2 שווה 5. אז כל משוואה שאנחנו נפתור, נוכל לכתוב, נוכל גם לפתור אותה. בואו נחליף רגע בין 5 ל-2. ה-x ועוד 5 שווה 2. אין לי מספר טבעי מתאים שיפתור לי את השאלה הזו, את הבעיה הזו. אין לנו ברירה. <מח> נכון, כדור. אין לנו פתרון בקבוצת הטבעיים, לכן אין ברירה, חייבים להגדיל את הקבוצה. מה המספרים שאנחנו נכניס פנימה? אנחנו נכניס פנימה את המספרים השליליים. ואז נקבל את הקבוצה שנקראת מספרים שלמים. מסמנים אותה באות Z. שימו לב, יש לה את 1, 2, 3 שהיו קודם, נוסף גם 0 וגם כל המינוסים שלהם, מינוס 1, מינוס 2 וכן הלאה. אני מניחה שאתם כבר יודעים להשלים את הנקודות גם לצד ימין וגם לצד שמאל. זהו, עכשיו בוודאות נוכל לפתור את המשוואה שלנו. הנה, x שווה למינוס 3, מצאנו פתרון. האם עכשיו אנחנו רגועים ושקטים? כלומר, כל משוואה עכשיו נוכל לפתור? חוששני שלא. הנה עוד פעם משוואה שאנחנו יכולים לכתוב אותה, 5x שווה ל-2, אין לנו שום מספר שלם שיפתור לנו את המשוואה הזו. מה זה אומר? אין מנוס, חייבים להגדיל גם את הקבוצה הזו. אז בואו נרחיב אותה. למה אנחנו מרחיבים? למספרים הרציונליים. המספרים הרציונליים מסומנים באות q. מי הם המספרים הרציונליים? אלה מספרים הניתנים לכתיבה. כמנה של שני שלמים עם מכנה שונה מאפס. מה זה אומר ניתנים לכתיבה? בואו נבדוק רגע. הנה כמה דוגמאות. 7 חלקי 12. שלם חלקי שלם, זה מספר רציונלי. ומה עם 10? אני לא רואה פה מנה של שני שלמים. אה, זה המשמעות של ניתנים. אני מסוגלת לכתוב את 10 כמנה של שני שלמים. הנה, 10 חלקי 1. תגידו לי, רגע, יכולת גם לכתוב 20 חלקי 2? נכון, זה לא משנה. העיקר שאני מסוגלת לכתוב. הנה עוד דוגמה. 0.231. אני לא רואה פה מנה של שני שלמים. אבל אני מסוגלת מאוד בקלות לכתוב את זה כמנה של שני שלמים. הנה, 231 חלקי 1000. הנה דוגמה טיפ-טיפה יותר מאתגרת. 0.33333. ככה זה ממשיך לו עד אין סוף. אני מניחה שאתם מכירים את המספר הזה. המספר הזה הוא שליש. איך אנחנו עושים את המעבר מהשבר 0.33 האינסופי לשליש? זה לא הנושא של הקורס הזה. מי שמתעניין יצטרך לקחת קורס בתורת המספרים. אנחנו לא נכנסים לזה פה. אבל אני מניחה שאתם מכירים ששליש זה 0.3333 וככה זה ממשיך עד אינסופי. האם עכשיו אפשר לפתור את 5x שווה ל-2? בוודאי. כי התשובה היא 2 חלקי 5, מנה של שני שלמים. זהו, נרגענו. עכשיו אפשר לפתור הכל. רגע, מה אם x בריבוע שווה ל-2? x בריבוע שווה 2, אני מכירה את 2, הוא מנה של שני שלמים, לא היה כתוב פה 2, 2 חלקי 1, זה מנה של שני שלמים, עם מכנה שונה מ-0. האם את זה אני יכולה לפתור? לצערנו, אין לנו פתרון למשוואה הזו בתוך המספרים הרציונליים. אין ברירה, מרחיבים עוד קצת. עכשיו אנחנו נקבל את המספרים האי-רציונליים. מה הם? בדיוק אלה שלא ניתן לכתוב אותם כמנה של שני שלמים. אני מניחה שאתם מכירים כמה מספרים כאלה, הנה כמה לדוגמה. שורש 2, מי שפותר לנו את המשוואה שהרגע ראינו, x בריבוע שווה ל-2. המספר הזה לא ניתן לכתיבה כמנה. של שני שלמים. זה אחד המספרים הראשונים שעלו עליהם, שיש בכלל מספרים שלא ניתן לכתוב אותם כמנה של שני שלמים. בניסיון למצוא את אורך האלכסון של משולש ישר זווית עם שני ניצבים בעלי אורך אחד, שם גילו שלא כל דבר אפשר לכתוב כמנה של שני שלמים. כי כמו שאתם בטח יודעים, אורך האלכסון שם יוצא שורש שתיים. הנה עוד כמה מספרים שאני מניחה שאתם מכירים. פאי, אי, שורש חמישי של 12, ויש עוד מלא מלא מספרים כאלה. אבל את המשוואה ה-X בריבוע שווה ל-2, אני יכולה לפתור. הנה, פלוס, מינוס, שורש, 2, אלה שני מספרים שפותרים את המשוואה, אבל לא ניתן לכתוב אותם כמנה של שני שלמים. צריך לדייק פה, מבחינה היסטורית, המספרים האי-רציונליים הגיעו הרבה לפני המספרים השליליים. בהתחלה היו כולם מספרים חיוביים. חשבו שאת כולם אפשר לכתוב כמנה של שני מספרים רציונליים. בגלל זה הם נקראים ככה. זה מאוד הגיוני ורציונלי שהכל יהיה מנה של שני שלמים. ואז גילינו באמצעות שורש 2 שזה לא ממש ככה, זה לא עבד. יש לזה הוכחה מאוד יפה ומעניינת של אוקלידס, אבל שוב, זה לא המקום להציג את זה. המספרים השליליים הגיעו הרבה יותר מאוחר, אז, ואז יש רציונלים שליליים ואי רציונלים שליליים, אבל בהתחלה הכל היה חיובי. המספרים השליליים הם מאוד מאוד חשובים, והם הגיעו הרבה יותר מאוחר. למה הם חשובים? אני בטוחה שחלקנו בבנק רואים את זה לא מעט. אז מספרים שליליים הם חלק מהחיים שלנו. בהתחלה אבל לא היו בנקים, לא היה צריך אותם. טוב, עכשיו ניקח את הרציונלים, ניקח את האי-רציונלים ביחד, ונקבל את המספרים שאנחנו קוראים להם המספרים הממשיים, real numbers. מסמנים אותם באות r, ושימו לב שכל האותיות שלנו באות עם קישוט. זהו, עכשיו אני בטוחה שאפשר לפתור הכל. כן, כל משוואה אפשר לפתור. אני מניחה שכבר נתקלתם, ש-x בריבוע ועוד 1 שווה 0, משוואה כל כך פשוטה. כל כך עם מספרים כל כך קטנים ונחמדים, אין לנו פתרון בתוך המספרים הממשיים. לא ניתן לפתור, לא ניתן למצוא מספר ממשי, שנעלה אותו בריבוע, נוסיף לו אחד, נקבל אפס. אין מנוס. חייבים להגדיל גם את הקבוצה R, כי אין לנו שם פתרון. ובזה אנחנו נעסוק בשיעורים הקרובים. אנחנו נבדוק. איך אנחנו נגדיל את הקבוצה R, ששם יהיה לנו פתרון למשוואה הפשוטה הזו, X בריבוע ועוד 1 שווה 0. מה ההשלכות של פתרון של משוואה כזאת ומציאת פתרון? בזה אנחנו נעסוק בשיעורים הקרובים. זהו, אז תודה רבה לכם בינתיים, שהייתם איתי, ותחזרו לשיעורים הבאים שנפתור את הבעיות שלנו. תודה לכם.